מחזור 23, ליגה א' צפון, הפועל חדרה אולגה מתמודדת היום בהרצליה מול הפועל הרצליה. חדרה שינוי אחד בהרכב, כשאיתן יואש חוזר להרכב במקומו של מאור ג'נח. עוד שינוי גם בעמדת המגן השמאלי, מאור אוחיון היום לא משחק, ואת העמדה יש יעקב סולומון, ובהתקפה ישחק גם סער אזולאי. אורן, אני מבקש ממנו לפתוח לך את היציע שם. אחת המשחק, חדרה בחולצות הכחולות לבנות תוקפת מימין לשמאל. כדור חוץ להרצליה. חטיפת כדור של חדרה במרכז המגרש, תמניו חוטף, אבל אין יציאה מהירה. כדור אצל קרמר. קרמר לשר אזולאי, ושר אזולאי ממהר ומאבד את הכדור. קובי חסן גם משחרר כדור לא מדויק, והכדור עובר לקרמר. קרמר לתורג'מן. גם סולומון, תניאש, מחזיר לא טוב וחטיפת כדור, אבל הרצליה גם שוגה, וחדרה תוכל לצאת שוב קדימה. תורג'מן, תורג'מן לזלקה, זלקה לקרמר, קרמר נכנס, עובר שחקן, אבל מאבד את הכדור. כדור טוב לאגף שמאל, יכול להיות מסוכן, כדור לרחבה, ביתה, והכדור חומק ליד הקורה. אם כן, הזדמנות ראשונה להרצליה במשחק, דקה שביעית. קאצ'ית, עבירה לזכות חדרה. זלקה, עשר לאגף שמאל. סולומון, סולומון מנסה כדור פנימה, אבל כמעט מגיע. עכשיו כדור לשר אזולאי, אבל מאבד אותו. כאן עבירה של קרטבה. עליה גם מכדור חופשי לחדר. עכשיו תורג'מן, שוב תורג'מן, מאבד את הכדור, הרצליה תוכל לצאת קדימה. נור לרחבה. שוב קרטבה, זה מסוכן, והכדור ברשת. 1-0 להרצליה, דקה עשירית. רפיון בהגנת חדרה, הנעת כדור קלה מדי של הרצליה. דקה 13, משחק בשליטה מוחלטת של הרצליה, שמניעה טוב את הכדור, וחדרה מתקשה להשיג את הכדור. גם הלחץ של חדרה עקר, לא ממש אמיתי. שליטה מוחלטת של הרצליה בכר הדשא. עכשיו קרתה במעבד, אבל שוב חוזר אליו. תראו, חדרה ממש לא מצליחה להשיג את הכדור, ועכשיו כדור לאגף ימין. כדור לרחבה, והצלה ברגע האחרון של הבאבא, שממש הוציא את הכדור מהראש של קרטבה. עכשיו חדרה אולי תצליח לצאת קדימה. שוב אבירן תורג'מן מלעטט עם הכדור במקומות מסוכנים, והנה הוא מאבד אותו גם. משחק חלש של חדרה בפתיחת המשחק. תראו, הנה עוד פעם שחקן חופשי, כאילו הם משחקים נגד 10 שחקנים.
עכשיו חטיפת כדור, אבל בוא נראה אם תהיה יציאה. עכשיו הבאבא לסער אזולאי. רק תעמוד. רבי דניאל. נתניהו, סער אזולאי, כדור לזלקה. זלקה מתקדם. בועט. חלש, דקה 15, יום ראשון של חדרה על שערה של הרצליה, אבל גם זו לטובה. וקרמר באגף ימין, קרמר מקבל בחזרה, מוסר טוב למרכז. איתן יואש מאבד את המצב, יכול היה ישר לבעוט, עכשיו תורג'מן. מוסר יפה לקרמר באגף ימין, כדור לרחבה, אבל שני השחקנים, גם אילון וגם שר אזולאי, הצטמצמו קדימה. וכדור חוץ לחדרה. פחות חוזרים למשחק. דקה 16, כדור לאילון. עכשיו כדור לאבי קרמר באגף ימין. קרמר עובר שחקן, אבל מאבד את הכדור. חוזר לתורג'מן. הרמה, אבל לא עובר שחקן. מה יהיה עם הרמות שלנו? עכשיו אילון אלימלך. יפה לתורג'מן, כדור מצוין לאגף ימין. ואיזה החמצה! איזה החמצה של אילון אלימלך. למה הוא בעט לגובה, אבל בהחלט חדרה במשחק. דקה 17. כדור מצוין לזלקה. זלקה יש לו הרבה שטח, יכול לבעוט. בועט, ושוב ביתה חלשה. ושיעור בהרצליה עוצר. דקה 20, עוד הזדמנות לחדרה. עכשיו עבירה על קרמר, אבל הוא ממשיך להתקדם. אולי עכשיו נקבל את היתרון, לא? אילון אלימלך, שוב ראשון לכדור. סולומון, לתורג'מן, דקות טובות עכשיו של חדרה, חייב לבוא גול. עכשיו זלקה, כדור לרחבה, איזה עצירה של השוער, עדיין התקפה של חדרה. תמניו חלש, ומאבד את ההזדמנות הזאת, דקה 33, ההזדמנות הכי טובה של חדרה בינתיים במשחק, ויש כאן נבדל. עכשיו איתן יואש, באגף ימין, עובר יפה. יש כאן הכשלה על איתן יואש, אבל השופט לא שורק. האם היה כאן פנדל? דקה 34 למשחק. נצטרך לראות את זה בהילוך חוזר. כדור עומק מצוין לעברו של איתן יואש, נכנס לרחבה, איתן מעביר לרגל שמאל, מוסר לשר אזולאי, והאזולאי מעל המשקוף. איזה הזדמנות לחדרה, דקה 40. קירטבה פורץ לרחבה, זה מסוכן, עדיין קירטבה. קובי חסן, אבל ביתה ונמרוד כהן עוצר. זה התקפה מתפרצת, שתי נגיעות, ראיתם? עכשיו כדור לתמניו, דקה 44, אם כן הזדמנות להרצליה. שתי נגיעות. כדור של זלקה לתמניו, תמניו שוב עוצר את הכדור בעמדה שהוא צריך לרוץ קדימה. אילון אלימלך לאיתן יואש, בדקה 45, איתן יואש משחרר לקרמר, קרמר כדור טוב, שוב! לא יאומן! לא יאומן! איזה החמצה! ממטר, פשוט לא יאמן! אחת ההחמצות הכי גדולות שראיתי בחיים שלי. מנשה זלקה, פשוט לא מסוגל ממטר לדחוק את הכדור לרשת. אני פשוט לא מאמין, לא להאמין. הרצליה בהתקפה, כדור מסוכן לאגף ימין לקובי חסן. קובי חסן מכניס פנימה, אבל לגלישה טובה. ועכשיו אילון אלימלך יכול לצאת קדימה עם הכדור. אבל מסירה לא מדויקת של אילון. כדור מסוכן! במשקוף! והחמצה של קובי חסן, איזה הזדמנות להרצליה.
חדרה מחמיצה והרצליה מגיעה למצבים של הבקעה וזה מסוכן. ועכשיו כדור קרן להרצליה, יצאנו מזה בנס, דקה 51. נמרו פיצה, נמרו! כדור קרן להרצליה, רובי חסן לוקח אותו, כדור לרחבה, שוב חוזר לחסן, הבאבא, עדיין הרצליה, מאוד מסוכנת הרצליה בהתקפות המתפרצות שלה. עכשיו יש שם חופש, חסן ושוב קרן. לא, כדור חמש לחדרה. משחקים עם המון. עכשיו כדור אצל קובי חסן לחדרה. לוקחת את הכדור ואילון אלימלך טועה. קרטבה, שוב קרטבה, עדיין קרטבה, תראו איך הוא עובר, שחקן אחרי שחקן, ואנחנו לא מצליחים להוציא לו את הכדור, זה מסוכן! והצלה של ליה גמי ברגע האחרון. איך אנחנו לא מצליחים לעשות כלום לעליונות הפיזית של קרטבה. דקה 59, הזדמנות טובה להרצליה. כדור קרן, קשתי, ועבירה על נמרוד כהן. חטיפת כדור של הרצליה, שטמניו טועה, אבל מסיק את הכדור בחזרה. עכשיו אלון אלימלך יש לו הרבה שטח, אבל שוב מסירה לא מדויקת. אילון לוקח על עצמו יותר מדי מחויבויות. עכשיו חטיפת כדור, שר אזולאי יכול למסור, מוסר טוב לצד ימין לזלקה. זלקה, אדמור ג'נח, ויש כאן עבירה על ג'נח. כדור מהיר, כדור לא עצר. תורג'מן, שער! שער אזולאי! 1-1 אמרתי לכם! אי אפשר בלי כל כך הרבה הזדמנויות לא להבקיע! 1-1! חדרה משיגה את השוויון שהיא ראויה לו, דקה 61. עכשיו כדור חוץ לחדרה, דקה 69, משחק חם וסוער כאן. עכשיו מאור ג'נח, מסירה טובה לאזולאי, זלקה עם הכדור משחרר לקרמר, קרמר לרחבה, שער! שריקה לאור. אופסייד, צריך לראות את זה שוב, דקה 69. בחיים לא היה אופסייד, בחיים לא. אני חושב שלא היה כאן, אבל נצטרך לראות את זה שוב. חבל כל כך. כדור של מאור ג'נח שמשחק טוב מאוד מאז שנכנס. כדור של קרמר, קרמר מסירה מצוינת. לזלקה, שוב קרמר, שוב הגבה מצוינת. טמניו מפספס את הכדור, עוד הזדמנות נהדרת. איך אפשר גם את זה לפספס, נו באמת. אבל הנה שר אזולאי זוכה שוב בכדור, משחק יוצא מן הכלל של חדרה, אבל כאן איבוד כדור. כדור לקרטבה, אבל גלישה מצוינת של ליה גמי. כדור לאילון, יופי של משחק של ליה גמי. כדור לזלקה, הנה אבי קרמר פותח לו בימין. משחק יוצא מן הכלל של חדרה, אבל כאן שוב כדור חוזר לזלקה.
אבי, קח, אבי, זה שלך. לחץ של חדרה. הרצליה מצליחה להשתחרר מזה. חסן. שחר לאגף ימין. יכולה להיות כאן ביתה. שוב חסן. וואי וואי וואי. זה מסוכן. ההצלה של נמרוד כהן. אנחנו יותר מדי מצלמים. דקה 73 וחדרה יכולה לצאת עכשיו קדימה. עם זלקה, זלקה משחרר כדור טוב לתמניו. תמניו נכנס למרכז, אילון אלימלך. עדיין אילון. עדיין אילון. עדיין אילון, ויש עליו עבירה, ויהיה כאן קסצור. עכשיו הבאבא. שוב קרמר, עדיין קרמר עם הכדור, מסירה לרחבה! שער! לחדרה, אמרתי לכם שזה יבוא! יוצא מן הכלל! 2-1 לחדרה! כדורגל יוצא מן הכלל! אילון אלימלך! איזה... הרצליה בתקפה, דקה 79. שוב התערבות. וואי וואי וואי. זה מסוכן. סלמון חולה. וואי וואי. והכדור מעל הקורה. כדור שוער, דקה 79, דקה 80. הרצליה בהתקפה, כדור לאגף שמאל. ואלי אגם עם החלט. אנחנו כבר בדקה 81. וכאן עבודה טובה של אסי גומה. עכשיו חטיפת כדור של תמניו, אבל עדיין הרצליה עם הכדור. כדור לאגף ימין, זה מסוכן. עדיין הרצליה עם הכדור. כדור ימינה, ועכשיו הבאבא מחלץ. חדרה, אנחנו קדימה! לא, לא צריך. עכשיו חטיפת כדור של חדרה, אסי גומה. אסי גומה עם הכדור, מתקדם. יש לו שתי אפשרויות. שער! שער! 3-1! איזה בנקר! אסי גומה נכנס לפני כמה דקות וגומר את המשחק הזה! 3-1 לחדרה! משחק יוצא מן הכלל של חדרה היום! דקה 82! 3-1! איזה שער נפלא! רגע, אתה מפריע לי, סליחה. עכשיו כדור קרן להרצליה. מאור ג'נח ראשון הכדור. ביתה מרחוק, והכדור חומק ליד הקורה. האם זה אקורד הסיום של המשחק? אנחנו כבר בדקה 49 של המחצית השנייה. אין צידוק להוסיף כל כך הרבה זמן. עוד שניות ספורות לשריקת הסיום. עכשיו עבירה על מאור ג'אנה. מה זה יוצא לצחון הזה של חדירה? אני לא יודע מה יהיה. שריקת הסיום נשמעת עכשיו, ניצחון ענק של חדרה, 3-1 לאחר 1-0 להרצליה, כל הכבוד לחדרה.
אחד הניצחונות הגדולים של חדרה בשנים האחרונות, תוך תצוגת כדורגל יוצאת מן הכלל לאורך כל ה-90 דקות, אולי רבע שעה בהתחלה. הרצליה שלטה במשחק והניע כדור, אבל חדרה אחרי זה שטפה את המגרש, הגיעה לאין ספור מצבים והצליחה להפגיע גם שלושה שערים. כל הכבוד לבחורים שבהחלט מצדיקים את המיקום שלהם בפלייאוף העליון. הנה שמחת הניצחון של חדרה. הפועל חדרה גבעת אולגה בפייסבוק. כאילו הם לקחו את גביע המדינה, היי. כאילו הם לקחו גביע. אנחנו נפגשים לגדל. הם כאילו לקחו גביע המדינה. כל הקבוצה לבוא לפה, כל הקבוצה לבוא לפה, קבוצה לבוא לפה. איזה כיף לגמור ככה משחק, להתחיל להיכנס ככה לשבת, שמחה גדולה בלב.